I will punch off their heads. Ophelia, do you have computers Have fun in school. today? Bye, have fun. Do you נשיקה? have computers today, Ophelia? I love you. have computers ever. ביי, אמיתי. Bye-bye. נשיקה? נשיקה פה. Love you, Emma. יש לך שוקולד על הפה, אז תנקה את זה. תראה לי מה, תראה בוא, כאן. בוא. תראה לי. רגע. עוד טיפה, עוד טיפה. תראה לי בטלפון. זהו, ניקיתי לך. תראה לי. ניקיתי לך. רגע, רגע. תראה לי. עוד טיפה, עוד טיפה. פה. תראה לי. הנה, רואה? אי אפשר, אי אפשר, אי אפשר, אני מצלם. ביי יפה שלי. Have fun. I love you. ביי. ביי.